המילה אינטואיציה איננה מילה זרה בשפה הישראלית, אלא היא בילטין. זאת אומרת, היא בלתי נפרדת, או היא built in, בתוך השפה הישראלית. המילה קואליציה היא ישראלית בדיוק כמו המילה אחדה, שזה המילה של האקדמיה ללשון העברית. זאת אומרת שאל לנו לשנות מילים ישראליות, שהן מילים שמלכתחילה היו ישראליות, על ידי זה שאנחנו מוצאים איזושהי מילה שהיא יותר עברית, מכיוון שאנחנו לא מדברים עברית, אנחנו מדברים ישראלית. הטענה ההיברידית היא טענה אחת, אבל יש עוד טענה מרכזית שאני רוצה להעלות פה, וגם אני מעלה אותה בספר ישראלית שפה יפה, והטענה היא טענה ילידית. והטענה הזאת, בניגוד הטענה ההיברידית, איננה טענה מקורית שלי, והיא הטענה שהדובר הילידי איננו טועה. מה זאת אומרת הדובר הילידי איננו טועה? אם יש ישראלית ששאלתי לפני כמה שנים במה את עוסקת, אז היא אמרה לי, אני עובדת פקידה, אין לי שום זכות שבעולם כבלשן או אני יודע, חבר האקדמיה ללשון העברית, לתקן אותה, להגיד לה, מה זה אני עובדת פקידה, אני עובדת כפקידה. ואם אני שומע 90% מהישראלים אומרים 10 שקל, או נגיד שאומרים 10 שקל, פתאום אומרים 15 שקל, זאת אומרת, הם אמרו להם שלהגיד 10 שקלים, אז הם כן טובים 10 שקלים, אבל בסוף אומרים 15 שקל, שזה בעצם חושף את זה שהם לא פועלים לפי דקדוק העברית. אין לי שום זכות שבעולם, לא לי, לא ליוסי שריד, לא לירון לונדון, לא לחיים יבין, לא למשה ברשר, זה לא משנה מי, אין לנו שום זכות לתקן אותם, מכיוון שהם או הוא או היא דוברים ילידיים.